צופים יקרים, שלום וברכה. אחד הדברים שהפכו להיות מצרך מאוד נדיר בדור שלנו, זו השמחה, לא החיוך. החיוך אפשר לראות הרבה מאוד אנשים מחייכים. השמחה הפנימית, השמחה מתוך הלב. להרגיש בפנים, מאושר, שמח, זה הפך להיות מצרך נדיר. וזה דווקא די מעניין, כי בדור שלנו זה דור של הנאות, זה דור ש... לא יודע אם היה דור בעולם שהיה לו כל כך הרבה אפשרויות כמו שיש בדור שלנו. כל כך הרבה חשיפות, כל כך הרבה גירויים, כל כך הרבה טעמים מטעמים שונים, בכל תחומי החיים. כל אחד במה שהוא מתעניין, בדבר שמהנה אותו, בדבר שמעניין אותו. היינו צריכים להיות חברה מאושרת. שאנשים לא מסתובבים, לא יודע, מרחפים, חצי הולכים, חצי מרחפים. ובכל אופן, אתה רואה ש... שהשמחה הפנימית זה דבר שהפך להיות מצרך נדיר, ובאמת, גם כן, גם החיוך על הפנים, בוא נאמר ככה, זה לא כזה דבר נפוץ. אנשים הולכים ברחוב חמורי סבר, ואם אתה רואה מישהו הולך ברחוב ומחייך, אז אתה אומר, כל בסדר איתך, כאילו, כנראה הוא קצת השתחרר לו איזה בורג. מה קרה? בן אדם מחייך, הוא היה צריך להיות הנורמלי. לא, אבל ללכת ולחייך זה לא נורמלי. לשמוח זה לא נורמלי. מה באמת הסיבה? למה? למה זה קורה? אז בעזרת השם, אנחנו במסגרת ההרצאה הזו, ננסה לברר יחד כמה דברים מעניינים שיתנו לנו איזשהו כלי, מימד, כדי להגיע לשמחה, שמחה מושלמת. אז ככה, בואו נראה יחד. אם אנחנו נרצה להצביע מבין כל הדברים שמתרחשים, מבין כל סוגי ההנאות, אחד הדברים שהאדם כיחיד נמצא בחברה המודרנית, אנחנו מקבלים את צורת הביטול. מה זאת אומרת? הרבה מאוד אנשים לא עושים מה שהם חושבים, מה שהם רוצים. אנחנו עושים הרבה מאוד דברים שנדמה לנו שזה מה שאחרים חושבים עלינו. אז כדי למצוא חן בעיני אחרים, חברה, או כל מיני, תקראו לזה מכבש הפרסום, האופנה, המדיה, יש הרבה מאוד דברים שפשוט מבטלים את הזהות שלי העצמית, ולמעשה משייכים אותי לזהות חברתית. זה מה שאחד המרכיבים של העולם הדמוקרטי, העולם המודרני, שמסמל, הסמל הדמוקרטיה בעולם המודרני, זה שבו כל אחד תורם את עצמו לחברה, הוא אמור להרוויח מזה. כסף, מעמד, סטטוס, לא משנה מה. יש לו איזשהו רווח מסוים, כן, בוא ניקח מפעל, אני דורש מכל העובדים לתת ושיתנו שעות נוספות ושיעשו ושיפיקו מעצמם את המירב, וזה בשביל מה? כדי שהחברה שבה אני מנהל אותה תלך ותגדל. ומה האיש הקטן מרוויח? האיש הקטן למעשה באישיות שלו לא הרוויח כל כך הרבה, כי הוא תרם את כל כולו, הוא כביכול עבד, הוא מתייצב בשבע בבוקר לעבודה ולפעמים יוצא בשעה 9-10 בלילה הביתה. הוא עבד, הוא עבד של המפעל, הוא נמצא יותר במפעל ממה שהוא נמצא בבית. אז איך הוא נהיה עבד מרצון? אני פשוט מאוד משדל אותו, יש לי, אני מציע לו אינטרס, אני מפתה אותו באיזה נזיד עדשים. מזכורת טובה, מעמד מסוים, לא משנה, כל אחד ומה שמדבר אליו, זה מה שאנחנו מציעים, לא? ואז הוא מוכן להתבטל מרצון בשביל החברה. זה ההבדל בין התקופה הקודמת, שזה היה שלטון יותר מולחני, שבה באמת לקחו בן אדם וביטלו אותו, אתה עבד לכל דבר. היום זה עבדות מרצון, אבל זה גם סוג של עבדות. החברה שאנחנו ייצרנו אותה, פשוט מבטלת את הזהות העצמית. יותר מזה, שאנחנו מוסיפים לזה את הפרסום, את המדיה, את הסגנון חיים שבה אנחנו חיים, את החשיבה ההמונית, הרצון תמיד למצוא חן בעיני השני ולעשות את הדברים שכולם יסכימו איתם ושזה יראה להם, פשוט שוחקים בשיטתיות ובעקביות לאט לאט את הזהות שלי. בן אדם שהוא נטול זהות פנימית, לא מדבר על הצערה ומילים נבובות, מדבר פנימי, מרגיש בתוך תוכו איזה חלל, יש דברים שהייתי רוצה, אני לא מסוגל לעשות אותם. יש דברים שתמיד רציתי, אבל מה אני אעשה, זה לא שייך עכשיו. יש כל מיני נתונים שבהם אני מתמודד ופשוט ביטלתי את עצמי, אדם כזה מאבד את השמחה. אז גם אם הוא מחייך, וגם אם הוא מקבל הרבה הנאות, וגם אם הוא מקבל כסף ומעמד וכבוד, לא משנה כל הדברים, אין לו את שלו.
הוא מרגיש פשוט מאוד, לא אגיד את המילה מנוצל על ידי החברה, כי זה מיוזמתו, אבל הוא מרגיש איפשהו שהוא לא נמצא. הוא עוד בורג אחד בתוך המערכת. וזה נקודה פנימית עמוקה. אם אנחנו נדע לעמוד על הזהות שלנו, אנחנו חייבים לחיות חיי חברה. אנחנו חיים בתוך חברה. אי אפשר להתחמק מזה. זה לא לשבת במדבר ולהיות עם עצמי, איזה שם תישנתי על איזה ראש אר, לצפות בזריחה או בשקיעה. לא, אני צריך להיות בחברה. אבל כשאני נמצא במסגרת החברתית, אני חייב לשמור על הזהות שלי. אני חייב לשמור על, על, על המהות הפנימית שלי. אני חייב להכיר את עצמי. כי אם אני לא יכיר את עצמי, אני לא יודע על מה גם אני צריך לשמור. ברגע שאני מנסה לחכות ולעשות כל מיני דברים אחרים של אנשים אחרים, שם אני מסתבך. יש לזה דבר מאוד מעניין, מקור תורני מאוד מאוד מעניין, למרות שזה הגיוני, זה מי שטיפה מתבונן בזה, יש פה איזה היגיון רצוף, לא צריך למצוא לזה מקורות, אבל בתורה שלנו היא מלמדת אותנו את כל הדברים האלו, לראות את זה ברובד הפנימי יותר. כאשר עם ישראל התגייס כולו למלאכת המשכן, משה רבנו אמר לעם ישראל, יש לנו מספר פרשות בתורה שעוסקות במבנה, בצורה שבה הקדוש ברוך הוא רוצה שלעם ישראל יהיה את המשכן, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר יתבנו לי, בוא תיקחו את תרומתי, כל אחד צריך לתת את התרומה שלו. אז באמת כתוב שכל עם ישראל ברגע שמשה הוציא את ההודעה לציבור שכל מי שרוצה לתרום בשביל לבנות בית לאלוקים, כל אחד שיתנדב. באמת זה מה שהיה. וכולם התנדבו ונתנו חלק זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תולעת שני. כל אחד נתן. מעבר לזה, אנשים התגייסו ונתנו גם כן את הידע שלהם, את החוכמה שלהם. כל אדם שנסע ליבו אותו בחוכמה, הלך ועסק, אחד בצרופות, אחד בכסף, אחד בנחושת, חלק בתביעה. כל אחד ואחד עסק בתחום האומנות שלו. זאת אומרת, תרמו מהונם ותרמו גם כן מהכוח שלהם לעניין של מלאכת המשכן. שהסתיימה המלאכה. משה רבנו רואה את הכל, והוא רואה באמת בול, עשו לפי התוכניות, מה שאלוקים אמר עשו. ואז כתוב פסוק בתורה מעניין, ויברך אותם משה. מה הוא בירך? לא כתוב. ויברך אותם משה. אחרי שהייתה כזו התגייסות יפה מכל עם ישראל, איזה ברכה משה רבנו יכל לברך אותם? האם זו הייתה ברכה כללית, כאילו לכל העם, שתהיו בריאים? או שזה היה משהו הרבה יותר פנימי. המדרש כותב במקום, שמשה רבנו בירך אותם את הפסוק המפורסם בספר תהילים, פרק צדיק. והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננה. אמר להם משה רבנו, כל מי ששם יד במה שקשור לקדושה, במה שקשור למשכן, שתהיה לו ברכה בידיים. והיא נועם, אותה נעימות אלוקית, תהיה עלינו. וממילא, מעשה ידינו, כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. יהיה לנו ברכה בכל המעשה ידיים שלנו. זה מה שמשה רבנו בירך אותם. והפסוק הזה אומנם מופיע בספר תהילים, אבל זה פסוק שמיוחס למשה רבנו. זה מופיע בפרק צדיק בתהילים, שהפרק פותח במילים הבאות. תפילה למשה. איש האלוהים, אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. זה מזמור שחיבר אותו משה רבנו. ואת המזמור הזה הוא אמר, ואת הברכה הזו הוא בירך את עם ישראל, אמר להם שתהיה לכם ברכה במעשה ידיכם. אגב, כאן תכף שאני אסביר את הפסוק, יש כאן סגולה, אנחנו עם שאוהבים סגולות, עם סגולה. כל אדם שרוצה לבוא ולעשות איזה משהו, אתה צריך ברכה בידיים, לא משנה, עסקה טובה. אני אפילו מדבר על דברים פשוטים, אתן דוגמה, אתה בא להכניס את המפתח לחור של המנעול, עכשיו צריך שמן טיפה שם את הצירייה, שם תפוס שם. אתה בא להכניס, אתה רוצה שהכל יסתדר, תגיד ויהי נועם. שיהיה לנו ברכה במעשה ידיים שלנו. מה המשמעות של המילה? פעמים בן אדם עושה חטאים, ואז מסתלקת ממנו אותה עשיית הדשמי, אותו סיוע של אלוקים מסייע את האדם. אלוקים אומר, אתה עושה עבירות, אתה מרגיש שאתה יכול להסתדר בעצמך, אז תמשיך להסתדר הלאה, מה אתה צריך אותי? אז אנחנו מבקשים לו, ריבונו של עולם, והיא נועם, תשפיע עלינו נימות, למרות שחטאנו, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. קורה שבן אדם מועד, אני מתנצל, בעזרת השם, אפתח דף אחר, דף חדש, שבע יפול צדיק וקם, חלק מתהליך הבנייה של האדם, זה גם מורכב על בסיס של נפילות,
ריבונו של עולם, אני רוצה אותך ביחד איתי, והיא נועם השם אלוקנו עלינו, שאותה נעימות תחול עלינו, וממילא מעשה ידינו, יהיה לנו ברכה במעשה ידיים שלנו, מעשה ידינו כוננה עלינו. יפה. אבל משה רבנו אמר להם משפט נוסף בתוך המשפט הזה. ומעשה ידינו. כל אחד פה תרה משהו אחר. נכון? זה שעבד בנחושת, יכל לעבוד בנחושת, וכל הזמן להסתכל על ההוא שמתעסק עם הזהב והצרופות, מה אני מתעסק עם התכת פשוטה? תראה את האורך שהוא מתעסק שם. אחד היה טובה, השני היה עושה את זה, כל אחד נתן את חלקו. אחד תרם את זה, אחד תרם את זה. כל אחד עשה שם איזשהו חלק. יש אפשרות לסמוח במה שאני עושה, ויש אפשרות להתעסק עם מה שאני עושה, וכל הזמן לפזול לצד השני, מה הוא עושה? אמר להם משה רבנו, שיהיה לכל אחד ברכה במעשה ידיים שלו. מעשה ידינו, מעשה הידיים שלך, שמה שתהיה ברכה. תפסיק לחפש את היעלומים בכיס של השני. תחפש את היעלומים אצלך. זה הרעיון. כל אחד קיבל מתנה. אם אדם יכיר את המתנות שלו עצמו, נכון, אנחנו לא מושלמים. כל אחד יש לו דברים שהלוואי והוא גם היה עושה אותם. בסדר, אין בעיה. הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו מושלמים. אבל בכל אופן, מתנה הוא כן נתן לך. מתנה אחת הוא נתן לך, שמח, שמח, תהיה שמח, תשמח במה שיש, נפסיק לחפש את מה שאין, נפסיק לחפש, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, אם אדם קולט את זה הוא מתחיל לשמח במה שיש לו, יש לך בית, טוב בסדר אבל אין לי בית כמו שיש לה, הוא הייתי רוצה וילה, שתי מפלסים, לא יודע איזה דירת יוקרה בגורת שחקים, נכון, זה אולי היית רוצה, אבל מה יש לך ביד? אתה לא זרוק ברחוב? תגיד תודה. אתה זרוק ברחוב, אבל אתה בריא? תגיד תודה. אתה זרוק ברחוב ולא בריא, אבל ברוך השם, חלק מהאיברים כן בריאים? תגיד תודה על מה שכן טוב. תשמח במה שכן יש. אנחנו כל היום מחפשים את האין. וזה המרוץ שיש לנו בעולם, בעולם המערבי. מספקים לנו הנאות, אבל כל הזמן מספרים לנו עד כמה עוד לא נהננו. מה אכפת לי מה לא נהניתי? אני רוצה ממה שכן יש לי, אני כן נהנה. טוב לי, שמח במה שיש לי. וזהו העשיר, אז שמח בחלקו. בדיוק הנקודה. לפני מספר שנים, הייתה באירופה, מצאו יהלום מאוד מאוד נדיר. ועשו מכירה באירופה, מכרו את היהלום הזה, כמובן שהגיעו מיליארדרים. אנשים שאכלו לאפשר לעצום לרכוש את היהלום הזה. וניהלו את המחירה בבית מחירות, מאוד יוקרתי, הכל. והגיעו לשם אנשים שרצו לשלם עם מיטב כספם כדי לזכות ביהלום הזה. אז הוא הוצא למחירה. בקהל עצמו היה עוד מישהו שגם מאוד מאוד רצה את היהלום, אבל הוא לא היה מעוניין לשלם עליו. רצה לשים עליו יד. קיצור, איזה גנב מקצועי. מקצועי, הוא היה תופס נקודות תורפה, אם הוא נותנים לו רק להתחכך כמה דקות ליד עמדת, זהו כבר היה מעלים את היהלום. הבעיה הייתה שלא היה שייך כל כך להגיע, לא היה שייך לגשת, הוא עם העיניים שלא מספיק חכם כדי לדעת איפה לא כדאי להתקרב. אבל העיניים בלשו כל הזמן, איפה יכול להיות לו איזה פרצה שהוא מצליח לשים יד על היהלום הזה. טוב. בקיצור, היהלום נמכר, מי שקנה אותו זה היה איזה מיליארדר אחד מארצות הברית. קנה את היהלום, החליפו ידיים, טיק טיק, הגנב, כמו שזה עבר מבית המחירות למיליארדר, הוא נצמד למיליארדר כמו צל. למה משם יש סיכוי הרבה יותר טוב שיכול להשיג את היהלום. אבל מה לעשות שגם המיליארדר הזה היו אצלו הרבה מאוד אנשים, ודיברו איתו ופה ושם, לא בדיוק היה שייך ליצור איתו מגע, להתחכך איתו, לא, הייתה איזושהי טבעת כזאת של כל מיני קרובים, מכרים, ידידים שכל הזמן הסתובבו סביבו. אבל גנב ההוא נצמד אליו כמו צל. אמר, איפה שהוא יהיה? באמת למחרת, העשיר שלנו מארצות הברית, משום מה לא טס במטוס הפרטי, הזמין כיסא מחלקה ראשונה, חוזר בחזרה לארצות הברית. הנוכל אחריו בעקבותיו בשדה תעופה, קנה גם הוא כרטיס מחלקה ראשונה, ביקש כיסא ליד כיסא שלו. קורסה, יותר נכון, לא כיסא. ליד הכיסא, ליד הקורסה של המיליארדר ההוא במחלקה הראשונה. הוא אמר, נראה, במהלך הטיסה אולי תהיה לי איזושהי אפשרות. היה מקום פנוי. עולים למטוס, מתיישבים, המטוס ממריא, מחלקים ארוחת ערב, טיסת לילה, אחרי כמה זמן מחבים אורות, הולכים לישון. הרגע הזה הוא חיכה.
המתין איזה רבע שעה 20 דקות, לראות שהמיליארדר שלנו נרדם, הקיש קלות, ראה שהוא לא מגיב. נתן לו תפיחה קלה על השכם, רק כדי לראות שבאמת הוא רדום כמו שצריך, שום דבר, לא מצמוץ, לא תנועה, לא כלום, יושן טוב. זהו, לרגע הזה הוא חיכה. התחיל לעבור לו על החליפה לאט לאט, בנורא כדי לגעת בקופסה, אם הוא מאתר איפה זה נמצא על הגוף שלו, זה נשלף משם תוך מספר רגעים. עובר עליו, כלום, אין. מה זאת אומרת אין? אבל אני יודע, אני הייתי צמוד אליו, לא יכול להיות. עובר פעם שנייה, טיפה יותר בלחיצות עדינות, כלום, זה לא עליו. בודק, כבודת יד, בתיקים, כלום. מה זאת אומרת? טוב, אמר, קורה פה משהו מוזר? אמר, נבדוק אולי יותר מאוחר, אולי זה, אחרי זה נדלקו האורות, ארוכם, שירותים, פה, שם, עניינים, עוד פעם בדק, עוד פעם חיטת לו בחפצים. שום דבר, אין את היעלום. הוא עמד להשתגע, איפה נעלם היעלום? בקיצור, המטוס נחת, יוצאים החוצה, ניגש הגנב למיליארדר, ביציאה משדה תעופה. אמר לו, אפשר לשבת איתך פה בבית קפה שתי דקות? כן, בבקשה. תישבו בבית קפה. אמר לו, תשמע, אני רוצה להציג את עצמי. הוא הציג את הרקע המקצועי שלו. אמר לו, אני גנב. אני גנב שלא צריך הרבה, אני מספיק לי רק להתחכך עם בן אדם, אני מרוקן אותו. במקרה שלך, אני עוקב אחריך כבר כל כך הרבה. התחככתי איתך יותר מפעם אחת. לא מצאתי את היעלום. אני עכשיו, הנה, תורה, הסגרתי את עצמי. אני לא חס וחליל, אני סקרן לדעת בשביל הרקע המקצועי שלי. איפה העלמת את היעלום? הסתכל עליו המיליארדר, חייך, ואמר לו, תגיד לי, מה אתה חושב? שאני טירון? אני קלטתי אותך כבר בבית המחירות. היית בקהל, אבל העיניים שלך, תיק, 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 איך הם זזו, איך עקבת אחרי כל תנועה. ידעתי שאתה לא מאלה שבאים לקנות. קלטתי אותך. אחרי זה כל מקום שאני הייתי משום מה תמיד הופעת ככה ברקע עם איזה מבט סקרני ומעניין. תמיד הפרצוף שלך אני ראיתי אותו ככה. גם שאני חזרתי בחזרה הביתה לארצות הברית, משום מה אני רואה שאתה יושב בקורסה לידי. איזה מעניין. ואז הבנתי. אתה לא מחפש אותי. אתה מחפש את היעלום שלי. וידעתי שאתה תחפש, אתה גם תמצא. כי אתה איש מקצועי. אז מה עשיתי? הוא אומר לו, פשוט מאוד, אתה לא שמת לב. לפני שהלכתי לישון, דחפתי את היעלום בז'קט שלך. כל הטיסה, היעלום היה אצלך בז'קט. אתה חיפשת ובדקת לי בתיקים ובדקת עליי ועשית את הכל. היעלום לא היה אצלי. היעלום היה אצלך. כל הטיסה. עמדנו לנחות, תנועה לפה, תנועה לשם, שלפתי את היעלום מהכיס שלך ושמתי אותו אצלי.